למדנו היום את הפירוט של הבחינה של הנהי הגימל. למדנו בשיעור הקודם שיש גימל בחינות נהי. והיום עסקנו בנהי הגימל בעיקר, ואת ההשלכות הנובעות מנהי הגימל. מה עם גימל בחינות הנהי? נהי הראשון זה מה שבמצב הקטנות, הנהי דעליון יורדים למקום גלגל תווי עיניים זה תחתון. שזה בסוד אחים בחורים, שלמדנו את זה בתחילת חלק ת' והרבה מאוד מהלכים קוראים דרך ההבנה של אחים בחורים. הנהי השניים, לא למדנו מהם, הם נקראים צלם, זה מה שהעליון עושה זיווג ונותן לתחתון את הנהי של הראש. הנהי של הראש, נהי זה מלכות, זה אור חוזר של הראש, אור חוזר שמלביש את האור, זה צורות ההיגיון, את התודעה, הוא נותן לו סוג של תודעה לתחתון. שזה נקרא צלם, לא למדנו על זה, הוא לא הרחיב בזה כאן, ולמד את זה בעזרת השם בחלק י' א' קצת, ובהמשך בחלק י' ג' אנחנו נעסוק בזה יותר. אז זה הנהי השניים. הנהי השלישיים, הוא אומר, זה נהי של פרצוף אחד שבנוי מחמישה פרצופים. חמישה פרצופים שבנוי כל פרצוף, כדי להגיע ממצב שהוא לא קיים אלא רק כרשימות, עד מצב שהוא בשיא גדלותו, זה המדרגות האלו נקראות עיבור, שאז הוא רק רשימות ומעברים אותו כדי לצייר אותו. לאחר מכן יניקה שיש לו רק נפש רוח דרוח. לאחר מכן גדלות דנשמה, שהוא כבר גדול אבל זה רק ממוחין דנשמה. לאחר מכן גדלות חיה וגדלות יחידה. אלה חמשת הבחינות של כל מדרגה, וכל מדרגה צריכה להגיע עד מדרגת יחידה שלה, שזה השלמות הפרטית שלה. בעניין הזה יש סדר. יש סדר שהעליון, כשהוא נותן אור פרצוף, העליון נותן אור לתחתון, או מזין את התחתון, אז הכוח של ההזנה הזאת לא יכול להתקיים, אלא לבחינת האחוריים של התחתון. למשל, אמרנו שפרצוף העיבור הוא הפרצוף הכי תחתון של כל בחינה. מה הפרצוף הבא אחריו? יניקה. פרצוף היניקה הוא פנימי יותר לפרצוף העיבור. אז אם הוא רוצה לתת אור מפרצוף היניקה לפרצוף העיבור, אז הוא נותן רק מבחינת אחוריים מהנהי, שזה נקרא אחוריים, של פרצוף היניקה לפרצוף העיבור. ואותו דבר מקומת נשמה לקומת רוח, דהיינו ליניקה. כשהוא רוצה לתת מקומת נשמה לקומת יניקה, אז הוא נותן רק מבחינת אחוריים, רק מנהי של קומת נשמה, הוא נותן לקומת היניקה. ככה הסדר, והבחינה הזאת, היא מאתגרת אותנו להבין שני חוקים חשובים. החוק הראשון, שכאשר התחתון עולה לעליון, אז סדר המדרגות אינו משתנה. זאת אומרת, סולם המדרגות אינו משתנה, או סדר המדרגות אינו משתנה. זה כתוב בשתי לשונות, אבל המובן הוא אותו מובן. זאת אומרת, שכשיש לי סולם, שהוא בשלבים, אז אם אני מעלה את זה, את השלב הזה, אז כל השלבים עולים. אני לא יכול שהשלב הזה יעלה והשלבים האלה לא יעלו, כי זה סולם קבוע. על פי מה נקבע הסולם? באצילות, על פי איך שהוא נבנה בקביעות שלו. יש איזושהי קביעות בעולם אצילות, שהקביעות הזאת היא כזו שעתיק ועריכנפין הם מבחינת כתר, אבא ואמא הם מבחינת חוכמה, יסוד זה מבחינת בינה, שזה קומת נשמה, וזירנפין הוא בחינת יניקה, והמלכות באמת נמצאת שם בהתחלה, בקביעות, רק כנקודה, בתחתית היסוד של זירנפין. זה הקביעות. עכשיו אם פרצוף רוצה לעלות, לקבל מדרגה יותר גבוהה. למה הוא רוצה לעלות? כי הוא צריך להגיע לתכלית שלו. כל אדם שרוצה להתקדם בחיים, הוא צריך להתחיל ליישם את עצמו כל פעם במדרגה יותר גבוהה. למשל, אם אדם נמצא במדרגת יניקה, הוא רוצה להגיע לגדלות הנשמה, אז הוא צריך לעלות. רק הוא צריך לראות שיש את העליון שלו שנתן לו קומת נשמה. אז אם הוא עולה לקומת נשמה, הוא צריך שקומת נשמה תעלה למקום יותר גבוה. כי אם היא נשארה באותו מקום, אין אפשרות שהוא יקבל את אותה מדרגה יותר גבוהה. כי סדר המדרגות אינו משתנה. סולם המדרגות אינו משתנה. יוצא עם כך, שכשתחתון עולה לעליון, גם העליון שלו עולה.
הוא לא יאמר לנו את זה תמיד, אבל אנחנו צריכים לזכור את זה. מבחינת עבודת נפש, כשיש לאדם משהו שהוא עליון ממנו, אז תמיד, אם הוא רוצה לעלות, הוא צריך לראות את העליון שלו יותר גדול. כשיש לבן אדם ירידה, כפי שכתוב, תלמיד שגלה, גלה רבו עמו, הוא חייב להוריד את רבו כדי לרדת. חייב להוריד את תפיסת התורה שלו כדי לרדת. כי אם הוא מעלה את תפיסת התורה שלו, מעלה את תפיסת הידיעות של הכללים, אז הוא גם צריך לעלות בתפיסה שלו. צריך לעלות גם הוא. אז יש את הסדר הזה. גם אם העליון עולה, התחתון גם צריך לעלות. אז הכל, אם אתה רוצה לעלות, תבדוק. מי הוא העליון שלך שממנו אתה יונק? אתה צריך לעלות אותו בעיניך. אם תעלה אותו בעיניך, אז זה יהיה גדול בעיניך ויהיה לזה חשיבות, ומפת החשיבות אתה תוכל לקבל מדרגה יותר גבוהה. זה לא קל למה, כי זה לכאורה פוגע באגו של האדם. הוא רוצה לראות את עצמו גדול ולא נצרח יותר לעליון. אבל מה לעשות שסדר המדרגות אינו משתנה, ואנחנו לא יכולים להתנהג כמו נמרוד הרשע, שאחרי שהוא מרגיש שהוא גדול רוצה לבנות מגדל גבוה עד השמיים ולשכוח שהבורא הוא יותר ממנו. משם מתחיל הרעיון, לא רק ממנו, עוד מדור אנוש, שהתחילו להסתכל על הכוחות הגדולים והתחילו להשיג אותם, את הכוכבים של המאורות, של הכוכבים, וכל מיני מיסטיקות למיניהם, ואז הרגישו את עצמם גדולים. וזה גרם אחר כך לחטא של נמרוד ושל מגדל בבל. אז צריך להיזהר מאוד שגם כשאתה מקבל ידע גדול, תזכור או ידע או מדרגות או אפילו הערות גדולות, אל תשכח את העליון שלך. אז זו הבחינה הראשונה שלמדנו, שסדר המדרגות אינו משתנה. הבחינה השנייה שלמדנו שצריכים לזכור במערך הזה, שתמיד כשהעליון נותן לתחתון, הוא נותן לו מבחינת אחוריים שלו ולא מבחינת הפנים. מבחינת אחוריים נקרא הנהי של העליון. אז אם למשל מדרגה עולה למדרגה שמעליה, שעולה עכשיו שהוא מקבל את כל מה שיש לעליון, אלא מקבל רק את האחוריים שיש לעליון. וזה הסדר. וברגע שאנחנו נצמד לסדר הזה, אז נוכל להבין יותר את המהלכים שקורים פה. עכשיו, זה מהלכי יסוד, צריכים להבין אותם. אם אנחנו מתרגלים לשפה הזאת, יהיה לנו יותר קל אחר כך ללמוד מה קרה בנושא שלנו. כי מה הנושא שלנו שעליו אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על זעיר אנפין שצריך להתחיל את התהליך שלו. התהליך שלו מתחיל בקומת העיבור, שזה הקומה הראשונה שלו, צריכים לעבר אותו. מי שצריך לעבר אותו זה אבא ואמא ויסוד. האמת היא שיסוד צריך לעבר אותו, אבל הוא קטן, אז לא יכול לעבר אותו, אז יש פה תהליך שלם לטובת העיבור של זעיר אנפין. ואחר כך היניקה שלו, ואחר כך הגדלות שלו וכן הלאה, שזה הסדר שאנחנו הולכים ללמוד בזעיר אנפין. פה בחלק י' רק את הזיווג לצורך העיבור שלו, בחלק י' א' את העיבור שלו וכן הלאה, יניקה וגדלות ושורשי מוחין. זה מה שאנחנו הולכים ללמוד על זעיר אנפין. איך גדל, למה כל כך חשוב לנו זעיר אנפין? מכיוון שזעיר אנפין הוא השורש של ישראל. לכן מאוד חשוב לנו לראות את המהלכים שיש בזעיר אנפין, כי הם מאוד מצביעים על ההתקדמות של האדם עצמו. לכן אנחנו רואים בזה חשיבות מאוד גדולה בלימוד הזה, בידיעת השפה הזאת, השיח הזה שמדבר איתנו הבורא על העניין הזה, ולכן תלמוד עשר ספירות מבחינתנו הוא ממש שיח פתוח, שיח עמוק עם הבורא יתברך, שהוא מספר לנו עליו, על הבריאה. זה דבר מאוד יפה ללמוד את הדברים האלה מתוך השפעה, מתוך זה שבאתי לשמוע מה הקדוש ברוך הוא רוצה לומר. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה, ישנם ג' בחינות נהי. הראשונה, נהי במצב הקטנות, נהי דעליון, נפולים למקום גלגלת הביניים דתחתון. שנייה, נהי דראש שעושה העליון בשביל התחתון, הנקראים צלם או לבושי מוחין, או היגיון, שהעליון נותן לתחתון. מקף, מבחינה זו, טרם למדנו בהרחבה. השלישית, השלישית,
היחס הפרטי בתוך פרצוף עצמו שבנוי מחמש מדרגות הנקראים עיבור, יניקה, מוחין דנשמה, חיה ויחידה. כאשר נהי של כל מדרגה גבוהה נמצאת במקום, לא נמצאת אלא כן, נמצאת בפנימיות המדרגה התחתונה ממנו. נקודה הבאה. ההתפתחות של כל פרצוף היא מזמן העיבור שלו עד גדלות די יחידה. נקודה הבאה. כאשר, לא ככה, תחשום חוק. סולם המדרגות אינו מקבל שום שינוי לעולם. פירוש החוק, אם מדרגה תחתונה עולה למקום העליון, גם העליון עולה לעליון שלו וכן הלאה עד אינסוף. נקודה הבאה. מצד עבודה, אם אדם רוצה לגדול, הוא צריך לראות את העליון שלו כגדול יותר, והפוך, כאשר הוא יורד, הוא בבחינת תלמיד שגלה, גלה רבו עמו. נקודה הבאה. הזיווג שהעליון עושה בשביל התחתון, אף שזה במקום העליון, נקרא זיווג די אחוריים, היות ונותן לו רק מבחינת אחוריים, ששם הוא מלביש ולא מבחינת פנים. עד כאן היום, תודה רבה.